שלום, אני יוסי אהרון, וזהו השיעור השלישי שלנו. בשיעור הקודם למדנו את אותיות האלפבית היווני. בשיעור זה נלמד לכתוב אותם. אנחנו נעבור עכשיו ללוח ואראה לכם כיצד כותבים קולות. אלפא, ויטה, גמא, דלתא, אפסילון, זיטה, איטה, סיטה, יוטה, קפה, למדה, למדה, מי, ני, כסי, אומיקרון, פי, רו, סיגמה, טף, איפסילון, פי, חי, פסי, והאות האחרונה, אומגה.